Israël, comment ça marche ? Vous allez adorer comprendre Israël. Israël, comment ça marche ? Sur Studio Kalita. Salut à tous, bienvenue. Aujourd'hui, une émission un petit peu particulière parce qu'on va parler en hébreu. Ben oui, c'est pas commun, mais bon, nous sommes quand même en Israël et forcément, pour parler d'Israël, comment ça marche, ça allait bien arriver un jour. Donc, je suis avec, un Israélien qui s'appelle Yitzhak Efrati et qui est fondateur d'une société de shamaout, d'expertise en immobilier. On va bien sûr expliquer ce que c'est tout de suite. Il est à nos côtés. Bonjour, Yitzhak Efrati. Boker Tov, Katie. Voilà, comme ça met dans le bain directement. Et bien sûr, Sivan Baranès, qui est assistante juridique. Bonjour Sivan. Bonjour. Au sein du cabinet Léa Lyon et qui est là, puisqu'ils travaillent aussi ensemble sur certains dossiers pour vérifier à l'exactitude de ce qu'on va dire en français. Voilà. Az Yitzhak, מה שלומך? ברוך השם, כיף לבקר אצלכם. תודה רבה. אז מאוד קשה לדבר על נושא ככה, c'est difficile de parler d'un sujet aussi compliqué, אבל רצית לדבר קודם כל על מה שהוא שיש על השולחן, מתנה אולי. Alors, il nous a apporté un petit cadeau, il voulait qu'on commence l'émission avec ça. אוקיי, אני הבאתי לכם היום פה משהו שהוא קצת מקביל למה שאנחנו היום הולכים לדבר עליו. אתם רואים פה בטח, אם אפשר, אם המאזינים יכולים היו לראות, מה אתם רואים פה? Un cadeau, מתנה. קופסה יפה, מאוד מאוד מבחוץ, ארוזה יפה, צבועה יפה, ללא שריטות, הכל נראה יפה. Voilà, alors tout a l'air très beau, c'est une boîte cadeau, magnifique, un joli ruban, tout a l'air formidable. כן, אז אנחנו נפתח את הקופסה, אבל נבקש רק שנחזיק את הכיסאות לפני שאנחנו פותחים אותה, ונראה מה יש בפנים. On va ouvrir... voilà, et c'est ça ce qui est à l'intérieur. כן, אז כמו שאתם רואים, בתוך הקופסה, תסלחו לי על הלכלוך, אחרי זה אני נקה, בתוך הקופסה אנחנו רואים קצת לכלוכים, קצת כתמים, קצת שריטות, קצת שברים. Alors, à l'intérieur de cette jolie boîte de cadeaux qu'on bien sûr, on rapproche d'un appartement, d'un bien immobilier, eh bien, à l'extérieur du bien immobilier, ça paraît très, très beau, mais à l'intérieur, eh bien, il y a des griffures, des salissures, des choses très abîmées. כן, אז... Il n'y a pas de cadeau, évidemment. זה המצב. כשאנחנו הולכים לדבר היום על נושא הנדל"ן, הבנייה, איכות הבנייה במדינת ישראל, אנחנו חייבים לתת את תשומת הלב לכך שבמהלך השנים אנחנו רואים כמה שיותר וכמה שיותר ניסיון של קבלנים לשפר את איכות הבנייה, אבל בסופו של דבר, בסופו של יום, אנשים מקבלים דירות, וזה קורה יום-יום, שעה-שעה, מקבלים דירות חדשות, שמבחוץ הן נראות כמו אריזה, יפות, מהודרות, ללא שום פגם, וכאשר הם נכנסים, הם נאלצים להתמודד עם הרג'קטים ועם הליקויים. Alors, on va traduire parce que sinon on va pas y arriver. אז אני חייבת לתרגם. Voilà, alors on a l'habitude dans le marché immobilier que les gens sont on va dire acheteurs de biens qui à l'extérieur paraissent formidables et lorsqu'on rentre à l'intérieur, il y a des fuites, des malfaçons, des problèmes de construction, de finition, etc., etc. Et c'est justement pour ça qu'il existe une profession qui s'appelle le shamaï. Alors comment on traduit, Sivan, le shamaï en hébreu, l'expert? Alors le shamaï, c'est un expert. En général, il se fait à plusieurs niveaux. Ça peut être aussi bien au niveau de l'ingénierie qu'au niveau des défauts de construction. En général, c'est des choses qui sont un peu différentes. Et également au niveau de la construction elle-même, au niveau des permis. C'est-à-dire, donc là, dans un premier temps, ce qu'on parle, c'est des défauts de construction, c'est-à-dire surtout l'aspect de l'appartement et également le fait que la sécurité soit à tous les niveaux. C'est-à-dire qu'il n'y ait pas des prises mal mises, des fils... Exactement, au niveau de l'électricité, que le système électrique ne soit pas en bon état ou ne soit pas conforme. Okay. Au niveau de la plomberie, qu'il n'y a pas des tuyaux qui fuient ou des problèmes internes dans les murs, etc. היא מדברת על הטעויות, les défauts de construction, je ne sais pas comment... ליקויים בנייה. ליקויים בנייה, אבל כשקונים
דירה חדשה בבניין חדש, זה קורה? אז ככה, לצערנו הדבר קורה, ואנחנו לא חושבים ולא רוצים להגיד שהדברים האלה קורים דווקא בכוונה. כי אנחנו נסביר, בנייה של דירה זה דבר שהוא מאוד מאוד מורכב. יש שלבים במהלך הבנייה, קודם כל קבלת היתרים, תכנון, ואז עוברים לשלב של הביסוס של הקרקע. כשאני אומר כל שלב פה הוא שלב מכריע בבנייה. ביסוס של הקרקע, אחרי זה יש לנו את החומרים, יש לנו את הביצוע, ומן הסתם מספיק שבמהלך השלבים האלה של הבנייה, שלב אחד יהיה לא טוב, פגום, גם אם זה לא בכוונה, אז זה יכול לפגוע בכל שאר כל הפרויקט בכל השלבים הבאים. Alors, Sivan. Alors, il dit que donc, pas forcément les constructeurs construisent les projets de manière n'ont pas l'intention de construire les projets de manière défectueuse, mais les étapes l'une après l'autre font qu'il suffise qu'à une certaine étape, il y a eu quelque chose qui n'aille pas pour que tout le reste soit s'enchaîne et que... Ok. Alors, quels sont les défauts de construction principaux? מהם ליקויי בנייה מרכזיים? כן, ליקויי בנייה מרכזיים שחוזרים על עצמם בדרך כלל בדירות חדשות, אלה ליקויים של רטיבויות, ליקויים של סדקים, ליקויים של גמרים, ליקויים של אלומיניום. Alors, il y en a beaucoup, on va essayer de traduire. Donc, on lui a demandé les défauts de construction principaux. Donc, c'est des problèmes de rétivoute, ça veut dire d'humidité, de fissure, de finition. Ça existe? יש משהו שאומרים finish בעברית? לא, זו ההתחלה. זה קיים? זו ההתחלה, אני אסביר. כשהולכים לרכוש דירה, ובדרך כלל הרכישה של הדירה במדינת ישראל היא מתבצעת על הנייר. חשוב מאוד מאוד לראות שהקבלן או היזם שאנחנו רוכשים ממנו הוא קבלן רשום, וכמובן לשים לב שהרשימה של המוצרים שהוא הולך להתקין לנו, הם מתאימים לתקנים של מדינת ישראל. מה הכוונה? למשל, אם אנחנו מדברים על נושא האיתום שרלוונטי במדינות קרות, הוא לא בהכרח איתום שרלוונטי במדינת ישראל. Donc il faut vérifier, c'est ce que nous dit Yitzhak Efrati, que le Teken, que les choses soient bien en ordre et officielles, que les matériaux qu'utilise le Kablan, c'est-à-dire que le contremaître, le chef de chantier, voilà, c'est plus juste, que le chef de chantier utilise des matériaux qui sont légaux et qui sont selon les normes demandées en Israël. Ça, c'est important. Mais revenons au problème de construction, parce que comme on est en hébreu, en français, c'est un petit peu compliqué. Je voudrais qu'on focus, qu'on se concentre sur la rétivoute. Alors, l'humidité, un problème très important en Israël. Qu'est-ce qu'on peut faire pour lutter contre ça? אני רוצה, סליחה, להתרכז, כי זה קצת קשה, כי אנחנו בעברית, בצרפתית, אז אני רוצה לדבר על הבעיות מרכזים, רטיבות, מה אפשר לעשות נגד הבעיה הזאת? אוקיי, אז אנחנו נדבר כרגע על רטיבות, ורטיבות בדירות חדשות. אוקיי? כי יש רטיבות גם בדירות ישנות, זה שתי דברים שונים. בדירות חדשות, בדרך כלל כשאנחנו מקבלים את הדירה, הקבלן הוא נותן לנו אותה מהידיים שלו. ויכול להיות הרבה פעמים שהקבלן לפני המסירה יבצע איפור לדירה. Alors, on reçoit l'appartement du Kablan, donc du constructeur ou du chef de chantier, on va dire, et souvent, il est possible qu'il ait peint les murs et en dessous, cette jolie peinture, il y ait de l'humidité. אז מה עושים? כן. לכן, נגד האיפור של הקבלן. נגד האיפור של הקבלן צריך לנהוג בחוכמה, וזה בהתאם לחוק. אנחנו בתור חברה, או כל חברה אחרת שמבצעת ביקורות, מגיעים לנכס מטעם הדייר, אנחנו מתלווים אליו עוד לפני המסירה, ומבצעים בדיקה עם מכשור מיוחד, כגון מצלמה טרמית, סיב אופטי, ועוד אביזרים למיניהם, בכדי לראות מה עומד מאחורי הקיר, כמו תמונת רנטגן כזו. Ok, Sivan. Alors, donc, il dit que c'est les vérifications que eux ils conseillent de faire et font. Ce sont des vérifications qui se passent avant la remise des clés, avant que l'acheteur reçoive l'appartement et y habite. Et donc, avec des systèmes technologiques comme des caméras
optiques ou des systèmes sortes de scanners, il permet de voir ce qu'il y a derrière le mur. Derrière la peinture. Derrière la si peinture le mur est abîmé et dans ou le pas. mur. Voilà, dans le Mais mur. je crois que c'est très important de faire cette vérification avant la remise des clés, parce que je crois qu'une fois que les clés sont données, c'est plus compliqué d'agir. Exactement. C'est-à-dire que dès que la remise des clés est effectuée, dès qu'on est l'appartement est à l'intérieur, en fait, le constructeur a beaucoup plus de pression pour délivrer l'appartement. Donc, il fera plus ou moins tout ce qu'on espère dans la limite du mais possible. Bon, en tout cas, il arrangera les problèmes. Pour arranger les problèmes avant, alors qu'une fois que les clés sont remises, il faudra attendre la fin de la première année de la... Ok. Otobaya bishvil azdadim, les fissures et les finitions. סדקים? הזדקים, סליחה. אז ככה, לגבי סדקים, אותו עניין, קבלן שהוא מוסר את הדירה, הוא יכול לאפר את הסדקים ולעשות להם מריחה על ידי שפכטל או קצת חומר אלסומטרי, ואנחנו לא נראה את הסדקים. והסדקים יכולה להיות משמעות מאוד מאוד קונסטרוקטיבית, במידה והם קונסטרוקטיביים, ולכן צריך לבדוק את זה ולעקוב אחרי זה ולראות. רוב הסדקים הם לא קונסטרוקטיביים, מכיוון שהקרקע היא עובדת, ועד שהיא מתייצבת, ואם עשו ביסוס נכון, אז היא תתייצב מהר, אז עד שהיא מתייצבת יהיו סדקים, ולכן אנחנו ממליצים בתור טיפ לדיירים בדירות חדשות, לא לבצע על ההתחלה את הפלפטים או את העיצוב האדריכלי, לחכות לפחות 12 חודש שהקרקע תתייצב, כי חבל, אנשים עושים קרניזים וטפטים, ואז הכל נסדק. Alors, ce qui est important, le conseil qu'il nous donne contre les fissures, il y a des fissures de construction, mais il y a aussi des fissures parce que tout simplement les murs bougent un peu, le sol bouge et c'est normal lorsqu'il y a une construction nouvelle. Il vaut mieux attendre 12 mois avant de faire des travaux d'intérieur, on va dire de mettre du papier, de peindre, etc., de faire des investissements d'intérieur, d'architecture intérieure importants. Il vaut mieux attendre au moins 12 mois que les fissures apparaissent, que les choses se calment et ensuite... passer à arranger ces fissures évidemment et passer à quelque chose de plus décoré en fait tout simplement l'appartement. Ok, qu'est-ce qui se passe avec le finish? Alors, c'est-à-dire? Le finish, c'est quoi le finish? Les finitions? מה הגמר? כשאנחנו מדברים על גמרים, זה נושא שהוא נראה בעיני קבלנים פעוט, אבל לצערנו הרב הוא יכול להתבטא בהמון כסף. למשל קיר שהוא בסטייה מעל 2% והוא עקום, אוקיי? Un mur tordu, on peut, oui je vous rassure mes chers, vous qui nous entendez, un mur tordu, on peut s'en occuper, c'est une bonne nouvelle. אז קיר עקום, מה אפשר לעשות? למשל, קיר עקום, קבלן שהוא רוצה לעשות תיקון פרוביזורי ומהיר, הוא ייקח קצת שפכטל וימלא אותו ב2 סנטימטר, 3 סנטימטר, ואנחנו נקבל את הדירה ונהיה שמחים ונגיד איזה יופי ותבוא המשפחה ונרקוד ונשמח, אבל אחרי לא יותר מ4-5 חודשים יתחילו סדקים. כי אסור למלות טיח מעל עובי מסוים, וגם אם ממלאים אותו מעל עובי מסוים, צריכים למלות אותו על פי התקן עם רשת, עם חומר מיוחד, חומר אלסומטרי ועוד דברים. והדברים האלה שהם נראים כמה בכך, לפעמים התיקונים האלה יכולים להיות המון כסף. דירה שמתחילה, הטיח מתחיל להתפורר, או שפתאום הצבע מתחיל להתקלף, כי לא שמו אותו עם החומרים הנכונים. הדברים האלה הם מלווים בעוגמת נפש אדירה מצד הדיירים. זה מאוד מוכר לצערנו. Oui. Donc, au niveau des finitions, il parle d'un mur donc, qui ne serait pas droit et qui, au moment de la remise des clés, serait rempli avec du plâtre par-dessus afin de donner l'impression que le mur est droit. Voilà. Mais au bout de quelques mois, des fissures pourraient apparaître parce que l'épaisseur du plâtre est plus importante que ce qui est autorisé. Et donc, à ce moment-là, on verrait des fissures, le plâtre peut tomber, la peinture s'écailler, etc. Et en fin de compte, c'est des travaux qui peuvent coûter très cher à l'acheteur. אז מה אתם עושים כשמאי? מה אפשר לעשות לאנשים שמקבלים דירות כאלה? Qu'est-ce qu'on peut faire et qu'est-ce que vous, en tant que chamaï, spécialiste notamment dans l'immobilier, vous pouvez faire pour aider les gens qui reçoivent des appartements endommagés ou pas tout à fait aux normes ou avec des défauts de construction, par exemple? כן, אז באמת, כמו שאמרנו, בכדי למנוע את העוגמת נפש הזו מצד הדיירים, מצד רוכשי הדירות, אנחנו מציעים את השירותים ההנדסיים שלנו והשמאים. אנחנו מגיעים מטעם הדייר אל הנכס, מתלווים אליו לפני הקבלה של המפתח, בודקים את הדירה מאלף עד תף,
בודקים התאמה למפרט הטכני. הרבה פעמים אנשים מזמינים X נקודות חשמל וביצעו להם בכלל פחות, או ביצעו להם במקומות לא נכונים. הזמינו מקרים שבן אדם הזמין פרופיל של אלומיניום שהוא יקר, ושמו לו זול יותר. הזמין עריכים מחברת קרמיקה יקרים, ושמו לו משהו טורקי בכלל לא זה, והוא בכלל שכח מזה, ואנחנו עלינו על זה. אז זה בדיקה של המפרט הטכני, בדיקה של התאמה לתסריט, לראות שבאמת החלוקה בוצעה באופן נכון. ובדיקה של הליקויים. כשאני מדבר על בדיקה של הליקויים, כל ליקוי שאנחנו מוצאים בדירה, אנחנו מצלמים אותו, אנחנו כותבים מה הפעולה שנדרשת בכדי לתקן אותו. כי זה, נניח יש עכשיו רטיבות מתחת לרצפה, או נניח שיש אריח פגום, בואו נתחיל בזה. אז זה לא רק, אם יש נניח רטיבות מתחת לרצפה, זה לא רק להרים את הריצוף ובזה נגמר העניין. צריך להרים את החול, לאתר את מקור הרטיבות, לתקן את הפאנצ'ר של הרטיבות, לראות שהמים האלה לא חדרו לאביזרים אחרים בנכס, כי המים יש להם נטייה להתפשט כמו כספית, ולאחר מכן לבצע ייבוש ולהתקין שוב את הריצוף. אוקיי. D'accord, donc il dit que quand ils viennent faire les vérifications avant la remise des clés, ça se passe en plusieurs étapes, il y a plusieurs vérifications principales. La première, c'est de vérifier que l'appartement correspond bien au cahier des charges, c'est-à-dire le nombre de prises électriques, la qualité du carrelage, s'il y a des changements qui ont été effectués, on achète un carrelage plus cher, il faut qu'il soit... On se retrouve avec un carrelage Exactement. Un carrelage italien, par exemple. Voilà. Oui. Également, si voilà que au niveau des plans, que l'appartement a bien été construit en fonction du plan, la disposition des pièces, la hauteur des plafonds, etc., etc. Alors, une fois qu'on a vérifié tous ces points, qu'est-ce qu'on fait ? On va en procès ? On fait quoi ? כשבדקנו כל העניינים, כל הנקודות האלה, מה עושים? בית משפט? ככה, במדינת ישראל יש חוק שנקרא חוק המכר דירות. חוק המכר. Alors, en Israël, il y a une loi, n'est-ce pas, qui s'appelle la loi de on ne sait pas, c'est difficile de traduire. Oui, c'est difficile de traduire. C'est quoi? Mechera diros, c'est tout ce qui consiste au droit de l'acheteur dans une acquisition concernant également ses droits au niveau de la construction elle-même. C'est-à-dire, quels sont ses droits? On va retenir le nom en hébreu. איך אומרים בעברית? חוק המכר דירות. אוקיי, חוק המכר דירות, בסדר. חוק המכר דירות הוא החוק שלמעשה מחייב את היזם, הקבלן, כאשר אנחנו קונים ממנו דירה, הוא מחייב אותו לבנות את הדירה לפי תקנים, תקנות, למשל כל שינוי במפרט אמור להיות בחוק המכר דירות מציין, כל שינוי במפרט הטכני אמור להיות חתום על ידי שני הצדדים. לפעמים אתה נתקל במקרים ש... Donc cette loi explique et exprime que tout doit être inscrit et signé des deux parties lorsqu'on achète un appartement, tout simplement. Des mains du câblage, j'imagine. Oui, c'est le cahier des charges. C'est une partie de la loi qui est en général qui est sous forme de formulaire prêt et où on marque uniquement les informations correspondant à l'appartement. C'est-à-dire le formulaire est déjà complet, imprimé, voilà, okay. Et juste les changements qui sont faits dans ce projet. אז חותמים, אוקיי, אחר כך. חוק המכר דירות הוא חוק קוגנטי, שזה אומר שלא ניתן להתנות עליו, אלא אך ורק, זאת אומרת, לרעת הקבלן לא ניתן להתנות עליו. מה הכוונה? נניח, אני אתן לכם דוגמה עם מוסך. מישהו ילך למוסך וייתן לבעל המוסך לחתוך לו את הבלמים, את הברקסים. מחר תקרה תאונה, כמה לו עילת תביעה נגד אותו בעל מוסך, למרות שהוא חתם לו. אותו דבר, חוק המכר דירות, אם אנחנו רכשנו דירה, ויש דברים שהקבלן מחויב לעמוד בהם על פי החוק, תקנים, תקנות, חוק תכנון ובנייה, ועוד דברים, חוקי הבנייה השונים, עצם זה שקבלנים מחתימים לפעמים דיירים, ובפרט גם עולים חדשים שלא מבינים, תחתום לי פה, ואז פתאום אתה חתמת לי שאתה מוותר. החתימה היא לא תהיה תקפה. Ah, ça c'est un point très important, surtout lorsque on ne comprend pas l'hébreu. Alors, vous pouvez traduire ce qu'il vient de dire. Oui, alors cette loi, elle est donc la loi Chok Mecher, elle est au-dessus de ce qu'on pourrait signer dans le contrat. C'est-à-dire si dans le contrat, il a écrit le constructeur que de faire quelque chose selon quelque chose qui n'est pas selon la norme, ça n'a pas de valeur.
même si ça a été signé par les deux parties. Donc ce petit formulaire préimprimé est plus important que le contrat d'achat ou c'est le Non, contraire? la loi est plus importante que ce formulaire. Ce formulaire, en général, le cahier des charges, il fait partie du contrat. D'accord. Et il est préparé par le constructeur. Mais la loi est plus forte que ce cahier des charges. C'est-à-dire que s'il y a écrit quelque chose qui est illégal, ça sera quand même selon la loi et pas selon ce qui a été signé. Bon, c'est déjà une bonne nouvelle. OK. עכשיו, התהליך ששאלת אותי, חוק המכר דירות מקנה לרוכש של הדירה את כל הזכויות שאנחנו מדברים עליהן, מחייב את הקבלן, אבל בכדי שתהיה אחריות על הדירה והשמשה של כל מה שכתוב בחוק, נדרשות לבצע כמה פעולות. פעולה אחת, אם אני לא טועה, זה בסעיף 7א של חוק המכר, חובת הדייר, אני מצטט את לשון החוק, חובת הדייר לידע את הקבלן בדבר הליקויים שניתן היה לגלותם בעת העמדת הדירה לרשותו, מיד. זאת אומרת, מה אומר החוק הזה? אתה אומנם הקבלן חייב לבנות לך לפי תקנים ותקנות, אבל אם אתה כשתקבל את הדירה לא תגיד לקבלן את הליקויים שהיה אפשר לראות אותם, לא תקום לך הטענה, תהיה בעיה. Alors, très important, lorsque vous rentrez dans l'appartement, il faut tout de suite signaler les défauts de construction, les problèmes qui sont visibles à l'œil nu ou même que vous découvrez. Il faut le dire tout de suite parce que sinon, eh bien, ça ne marchera pas. C'est ça, tout à fait. Vous ne pourrez rien faire. Exactement, c'est ça. C'est-à-dire que dans la loi donc recueille l'ensemble des droits et pour protéger l'acheteur, mais dans le cas où l'acheteur tout de suite ne signale pas, ne rapporte pas les problèmes de construction, on pourrait croire qu'il les a acceptés, qu'il a laissé le constructeur... voilà. Qui ne dit mot consent. C'est exactement ça. OK. עכשיו, הקבלנים, עם השנים, הם למדו להיות יותר מתוחכמים, והם פיתחו שיטה. מה השיטה אומרת? במקום לבצע פרוטוקול מסירה, הם אומרים לך, אנחנו עושים פרוטוקול מסירה ראשוני. הרי בפרוטוקול מסירה, כשאני מוסר לך את המפתח, אתה אמור על פי החוק לתת לי את הליקויים. אז הם אומרים לדייר ככה, אנחנו נעשה לך פרוטוקול מסירה ראשוני, תהיה רגוע, רק תבוא תראה לנו. והדייר, הוא לא מבין שזה למעשה הפרוטוקול מסירה, הוא לא בא עם חברה כמון, הוא עושה את הטעות הרבה פעמים, ואז הוא לא מוסר את כל הרג'קטים. והפרוטוקול מסירה הראשוני הזה נהפך לפרוטוקול המסירה, ובעצם זה, הוא הפסיד את הזכויות שלו. Ok, alors il y a un petit truc que les Kablanim ont appris avec le temps, n'est-ce pas? Et si vous êtes au Lechadash, on espère que vous n'aurez pas eu ce genre de mauvaises rencontres. On vous fait signer un espèce de protocole, comme quoi vous avez reçu l'appartement, et dans ce protocole, on vous dit non, c'est un premier protocole, ne vous inquiétez pas, on en fera un autre, on fera le protocole de réception de l'appartement. Pour l'instant, c'est un premier protocole. Bon, alors l'acheteur ne se méfie pas et signale peut-être quelques petits problèmes dans l'appartement, mais pas tout. Et à la fin, il est coincé parce que ce premier protocole fait office de protocole final, de réception des clés, et vous ne pouvez plus agir. Voilà, en gros. Oui, c'est ça. C'est-à-dire que le premier protocole est là justement pour donner les premiers défauts de construction qui pourraient être réparés avant la réception finale de l'appartement. C'est-à-dire que si dans le premier protocole, on n'en connaît pas vraiment l'ensemble des problèmes, faut tout préciser. Voilà, tout ne sera pas réparé. Et donc, quand on recevra l'appartement, on pourra pas venir avec des demandes supplémentaires. Voilà. Et donc, c'est à ça que sert, parce qu'on est quand même dans une émission qui s'appelle Israël, comment ça marche, c'est à ça que sert le Shamaï. C'est à venir à lister, comme on l'a expliqué, avec des moyens technologiques notamment, tous les défauts de construction, à vous alerter sur des choses éventuellement que vous n'auriez pas vues. Et voilà, et c'est exactement ce pourquoi cette profession existe en Israël, puisque lorsque vous signez ce protocole, on peut, à l'aide d'un shamaï, vérifier tout ce qu'on aurait éventuellement oublié. En tout cas, c'est rassurant et c'est plus, on va dire, c'est plus sérieux pour vous. Ça peut éviter beaucoup de problèmes. Alors, c'est sûr, ça coûte un peu d'argent, mais franchement, c'est à conseiller. Oui, tout à fait. D'ailleurs, les réparations, en général, les réparations qui viennent suite à ces... Si ce protocole-là n'est pas fait, si on ne prend pas une société donc qui vérifie tous les défauts de construction, ça coûtera beaucoup plus cher dans l'année suivante, les années encore après, et encore plus si on souhaite vendre l'appartement par la suite et qu'on découvre des problèmes qui n'ont pas été réglés au moment de la remise des clés même.
Ok, alors on a encore beaucoup de sujets à traiter. C'est une question vaste, c'est une profession qui aide à différentes étapes de l'achat ou de la vente du bien immobilier, mais on va plutôt en reparler dans le cadre d'une autre émission. On était ravis de vous recevoir. Et nous מאוד שמחים לקבל אתכם ולדבר על זה. יש עוד הרבה נושאים שאפשר לדבר, וגם של המקצוע שלכם שמאוד רחב, אפשר לומר כזה, voilà, une profession assez large. On peut bien sûr, on peut faire appel aux shamaïm dans différents domaines en Israël, mais on y reviendra. Merci beaucoup d'avoir été là. À très bientôt à tous les deux. Toda rabba. תודה רבה. Merci, Cathy. Bye. Israël, comment ça marche? Vous allez adorer comprendre Israël. Israël, comment ça marche? C'est tout de suite sur Studio Kalita.